מהקולות, פרויקט של הטלוויזיה החברתית החל את דרכו בקמפיין גיוס המונים שמטרתו הפקת 100 סרטונים קצרים. בסרטונים, צעירים וצעירות פלסטיניות, אזרחי המדינה, יספרו על חייהם בישראל מעין היכרות וחשיפה לציבור הישראלי. הנה טעימה ראשונה. קוראים לי אמינה סלמי, אני בת 20, אני גרה בכפר אמגר. אני נולדתי במשפחה מרובת ילדים, יש לי 6 אחים ועוד אחות אחד, שכולם חוו את החוויה של הלימודים. אני לומדת מדעי מעבדה רפואית, הוא תחום יחסית חדש בצפת, זה השנה השלישית בצפת. אני כבר שנה פט, אני מאוד שמחה במקצוע, בבחירה שלי. אז אני מאוד מתחברת למדעים, אם זה ביולוגיה, כימיה, פיזיקה, מתמטיקה, כל מיני דברים. מבחינת התעסוקה של התחום הזה, אין הרבה תעסוקה, כמו שאני יודעת. אבל מישהו מחפש, מישהו שרוצה לעשות משהו, שרוצה לעבוד ולהגיע, אז הוא כן יכול. האחים שלי, הם למדו בתל אביב, באוניברסיטה, אחים מוסמכים, סיעוד, והם מצאו עבודה במרכז. בצפון, לצערי הרב, לא הייתה אופציה לעבוד. הם ממש סיימו את הלימודים שלהם, ואז התחילו לעבוד בתל אביב. אני קמה כל בוקר עם חיוך רב בגלל המשפחה שלי, בגלל האנשים שתומכים בכל הזמן, חברים שלי. את האמת, אני כן מאמינה בשותפות, בדו-קיום, בשלום. זה הדבר הכי מעניין בחיים, להיות בן אדם. כאילו, אם אתה מתנהג עם מישהו כבן אדם, אז פתוח הוא יעביר לך אותה תחושה. וזה הדבר העיקרי. בימים הקרובים נחל בפרסומם של סרטונים נוספים.